יש מאמר חז"ל מאוד מוזר בפתיחה של רות רבה. אז כתוב ככה, המגילה הזאת כתוב שם, אין בה לא איסור ולא היתר, לא טומאה ולא טהרה, וכל כולה לא באה אלא ללמד שכרם של גומלי חסדים. והמאמר הזה הוא מאוד מאוד קשה, כי באיזה מגילה יש הלכות של טומאה וטהרה, איסור והיתר? מה, בשיר השירים יש איזה הלכה? בקהלת יש איזה הלכה? באיכה יש איזה הלכה? במגילת אסתר יש גם הלכות, אבל יש רק הלכות של פורים. אין מגילה שיש בה כל כך הרבה הלכות כמו מגילת רות. הלכות שלא קשורות למגילה. מי יודע איזה הלכות למשל לומדים במגילת רות שהם לא חלק... מה, מה? לא שומע? עם שתי אחיות? מה, מה? כללים של ייבום. אפילו מסע ומתן. נו, ושלף? איש נעלו. קניין חליפין. אפילו תרומות ומעשרות. יש כל מיני הלכות שלומדים. אז מה הגמרא אומר, המדרש אומר? אין בה לא איסור ולא היתר, לא טומאה ולא טהרה, וכל כולה באה ללמד שכרם של גומלי חסדים. זה מאוד קשה. כנראה שהמדרש מתכוון להגיד דבר אחר. כנראה שהמדרש רוצה להגיד שלמרות שיש בה גם דברים אחרים, אבל העניין של החסד הוא כל כך תופס במגילה, שזה משהו שלא מעל מעדי. והנושא של השיעור היום, ואולי גם מחר, תודה. הנושא של השיעור היום וגם מחר, זה יהיה בנושא הזה של החסד שיש במגילה. ואני אומר לכם כבר עכשיו, אני לא מתכוון לדמויות של חסד. זה שרות היא דמות מלאה חסד, זה אתם לא צריכים אותי. זה כולם יודעים. כתב חסדך האחרון, מן הראשון, זה שהיא מוכנה לעזוב את הפאר של המלוכה במואב וללכת אחרי אישה זקנה, שאף אחד לא יסתכל עליה, שלא יהיה לה מה לאכול, שהיא צריכה ללכת לאסוף שיבולים בשדה כמו ענייה, והיא הייתה בת מלך. זה שמבחינה חברתית, מבחינה דתית, אף אחד... נו, שנעמי היא אישה של חסד, בועז הוא איש של חסד, אולי נדבר על זה. בקיצור, לא על זה אני הולך לדבר, אני הולך לדבר על משהו אחר לגמרי, אבל תבינו למה הבסיס של המגילה הזאת זה העניין של חסד. אבל בואו, זה היה רק הקדמה, נתחיל לקרוא את המגילה. אני קורא. ויהי בימי שפוט השופטים, יש, עזבו את הפסוק הראשון, אני אגיע אליו תכף. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. וימות אלימלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. וישאו להם נשים מואביות, שם האחת עורפה ושם השנית רות, וישבו שם כעשר שנים. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון, ותישאר האישה משני ילדיה ומאישה. עד פה. חמשת הפסוקים האלה הם מה שנקרא פרלוג. פרלוג זה כאילו הפתיחה של המגילה. זאת אומרת, אם נגיד עושה הצגה, אז את ההצגה הייתי מתחיל מפסוק ו'. ותקום היא וחלותיה. פה מתחיל האקשן. כן? כאילו פה מתחיל, אם מתחיל ללוד, ואם כן ללוד, לא ללוד, פה זה האקשן. חמשת הפסוקים שקראתי לפניכם זה בעצם ההקדמה כדי שנבין את מה שקורה במגילה. מספרים לנו שלפני עשר שנים היה כך וכך, והיה כך וכך, והם עזבו כך וכך, ובינתיים במרוצת השנים הם מתו, ועכשיו היא הולכת לעלות, והסיפור של המגילה היא שאיך שהיא מגיעה לבית לחם וכו' וכו' וכו'. אם הייתי לשאול אתכם במילה אחת, מה אתם אומרים על בועז, שהוא המסמר של ה... סליחה, מה אתם אומרים על אלימלך? מילה אחת. מה? נוטש. אתם לא יודעים על אלימלך? מה חז"ל אומרים עליו? איך לומדים את הפסוקים האלה? מה? גדול הדור, אבל. מה? מה? הוא לא אברהם. הוא לא, זה הוא לא אברהם. טוב, בקיצור, אז אם אתם לא יודעים, אני אגיד לכם. חז"ל יורדים על אלימלך טוטלית. חז"ל ממש הורסים אותו. א', התשובה שציפיתי מכם זה להגיד שאלימלך קמצן. כי זה כן הייתם אמורים לדעת. שכתוב שלאלימלך היה כסף לפרנס את כל אנשי בית לחם במשך שלוש שנים. זה מאמר חז"ל מאוד ידוע. ולקח את כל הכסף,
והוא פחד שעכשיו יבוא, זה יבוא בתרמילו, זה יבוא בפונדתו, זה יבוא בזה, ויגיד, נותן לנו כסף. כשהתחיל להיות רב, הוא עזב את הכל וברח, וברח למואב. אז בחז"ל אני רק רוצה, את זה, טוב, אם אתם לא יודעים, אז טוב שתדעו. כך חז"ל מתייחסים לאלימלך. רק חז"ל מתייחסים לאלימלך הרבה יותר בחומרה. וחז"ל אומרים שאלימלך היה גדול הדור, ובזה שהוא הלך, הוא הפיל את ליבם של ישראל. הפיל את ליבם של ישראל. ויש עוד ביטויים מאוד מאוד חריפים בחז"ל על המעשה הזה של, על המעשה הזה של אלימלך. והשאלה שאני רוצה לשאול היא, מאיפה חז"ל לקחו את זה? באמת, כמו שאתם אומרים, לא אמרתם לי שהוא קמצן. למה לא אמרתם לי שהוא קמצן? כי לא כתוב שהוא קמצן. ומישהו אמר פה, הוא לא כמו אברהם, אז זה בדיוק אני רוצה לשאול. מה חז"ל רוצים מאלימלך? גם אברהם ירד מהארץ כשהיה רעב. אתם יודעים מה? כל האבות עזבו את ארץ ישראל כשהיה רעב. אברהם, יעקב, יצחק. הקדוש ברוך הוא עצר אותו, אבל גם יצחק הלך. בתורה, רבותיי, זה פסוקים בתורה, גם יצחק עמד לעזוב את ארץ ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, לא, גור בארץ הזאת. למה? כי הוא עולה תמימה וזה, אז הקדוש ברוך הוא אמר שהוא לא יצא מארץ ישראל. אבל, מה קרה? אדם מת ברעב, תסלחו לי, הוא עוזב, מצוות יישוב ארץ ישראל, מצווה מאוד מאוד חשובה, אבל אם יש חרפת רעב, אז יורדים, אברהם ירד, יעקב ירד. יותר מזה אני רוצה להגיד לכם, אני קורא את הפסוק של אברהם, ואני צילמתי לכם אותו ממש בראש הזהו. הוא ממש דומה לפסוק של אלימלך. אצל אלימלך כתוב, ויהי במשפות השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש ובית לחם יהודה לגור בשדה מואב ואשתו ובניו. ואצל אברהם כתוב, ויהי רעב בארץ, יש לכם את זה למעלה, וירד אברהם מצרימה לגור שם, כחבד רעב בארץ, כמעט אותם מילים. כמעט אותם מילים. אז מה חז"ל רוצים מאלימלך? דרך אגב, אני רוצה להגיד לכם שאצל אברהם, לא רק שחז"ל לא אומרים שהוא חטא, אלא להפך, חז"ל משבחים אותו. חז"ל אומרים שזה היה אחד מהעשרה ניסיונות של אברהם. שאדם אחר, שהוא היה הולך, מאיפה? מה היה ארץ המקור של אברהם? מאיפה הוא בא? מארם נהריים. הוא בא ממקום שיש שם מלא מים, ויש אוכל, ויש הכל. והוא בא לארץ כנען, והיא רעב בארץ. ופתאום הוא רואה, אין לו מה לאכול. אדם אחר, מה היה עושה? היה אומר לקדוש ברוך הוא, תגיד לי, זה הארץ, לך לך על הארצך אל הארץ אשר הרקע, ושם מתגלגל זהב ברחובות, ושם... מה זה? לאן הבאת אותי? כתוב שאדם אחר היה מבעט. אברהם סתם את הפה, לא התלונן, לא זהו, והלך למצרים. אז אני שואל, חז"ל, תהיו פרים, תהיו פרים. כמעט אותו דבר, אצל אברהם אתם משבחים אותו עד שמי רום, ותלים אלך, אתם טוחנים. אז מה שאני רוצה לעשות היום בהתחלת השיעור, זה באמת לנסות לברר מאיפה חז"ל לקחו את זה. ואנחנו יכולים. אני מבקש מכם להסתכל, שנייה, להסתכל טוב בפסוק של אברהם, ולהסתכל טוב בפסוק של המלך, ולהגיד לי לפחות שלושה הבדלים גדולים, שמהם חז"ל למדו, למה אלימלך רשע ואברהם צדיק? כן, שנייה. כן. מה? נכון. אתה צודק. אברהם, הרמב"ן אומר שאברהם חטא, שהוא ירד למצרים. אני חושב שהרמב"ן בעיקר מתכוון לעניין של שרה. אני נתתי לכם שיעור, אתם זוכרים? אני רק אזכיר לכם שאברהם מגיע למצרים, אז מה הוא אומר לפרעה? מה הוא אומר לשרה? אמרי נא אחותי את, למען... אומר רש"י, למען יתבלי בעבורך, ייתנו לי מתנות. ולאברהם היטיב בעבורה, ויתן לו פרעה גמלים וחמורים. זה נקרא סחר בנשים. נתת לכם שיעור על זה. נו רבותיי, אני לא אחזור עכשיו על השיעור של פרשת לך לך. הרמב"ן מדבר לא על עצם הירידה למצרים, אלא הרמב"ן מדבר על זה שהוא הפקיר את שרה, שהוא לא היה אכפת לו משרה. העיקר הוא דאג לעצמו, דאג לכסף, דאג לזה. טוב, בבקשה. אני רוצה שלושה הבדלים בין אברהם לבין אלימלך, שמהם חז"ל למדו שאברהם הוא בסדר ואלימלך לא. כן. מצוין.
אז זה הבדל גדול מאוד, רבותיי. ואני רוצה לספר לכם סיפור. מה ההבדל קודם כל? אצל אברהם, כשהיה רעב, מה אברהם עשה? כשהיה רעב, מה אברהם עשה? דיאטה, פשוט, אוכלים פחות, לא מתים. אל תסתכלו עליי. לא מתים, אוכלים פחות, יש רעב, לא נורא. לא דבר ראשון, זורקים את התפילים, עוזבים את הארץ. כי כבד הרעב בארץ. וזה גם מבחינת ההלכה, וגם הגמרא אומרת. שאין רשות לעזוב את הארץ עד שיהיה היוקר כך וכך וכך וכך. זאת אומרת, גם הגמרא מבינה שאם יש לחץ כלכלי קטן, לא נורא. אבל אם אתה מגיע למצב של הושיע אלוקים כבריים, אומרים עד נפש, נו, אין ברירה. וזה סיפור מאוד ידוע על הרב קוק. כתוב שפעם בא אליו איזה מישהו, רב קוק, אברהם יצחק, כתוב שפעם בא אליו מישהו ואמר לו, הרב, תשמע, אני לא מסתדר בארץ מבחינה כלכלית, אני צריך לעזוב לחוץ לארץ. שואל אותו הרב קוק, מה אתה עושה בזה, מתעניין בזה, אברהם הרב קוק חושב, כן, אתה צריך לעזוב חוץ לארץ, יופי. אחרי שבועיים בא אליו עוד מישהו, ואומר לו אותו דבר, הרב קוק שואל אותו, מה אתה עושה, מה זה, מה זה, לא, מתעניין. אמר הרב קוק, לא, אתה לא יכול לצאת לארץ, אין לך היתר לצאת לארץ. או, הוא צועק פרוטקציה, מה, לפני שבועיים היה פה מישהו, נתנת לו וזה. אמר הרב קוק, תשמע, אתה יודע שבסוכות אנחנו מנענעים בלולב, בהלל. אז אם אתם יודעים, כשאומרים, אנא השם הושיענה, מנענעים בלולב. מזרח, מערב, צפון, דרום, ארבעה כיוונים, ארוחות השמיים. כשאומרים, אנא השם הצליחה נא, עומדים במקום אחד. אומר לו, אפוק, תשמע, ההוא שבא לפני שבועיים, אצלו זה היה מצב של אנא השם הושיענה. הוא פשוט לא ידע מה לאכול פה, הוא לא יסתדר פה. ימינה, דרומה, לאן שאתה הולך, תציל את עצמך וחי בהם. הוא מצליחה, אתה יודע טוב, זה לא בעיה שאין לך מה לאכול. ברוך השם, יש לך פה עבודה טובה, יש לך דירה של חמישה חדרים, יש לך מכונית, בימים של רב קוק, מכונית היה רק למולטי מיליונרים, אני יודע מה. נכון, אם תיסע לחוץ לארץ, אז במקום דירה של ארבעה חדרים, יש לך חמישה חדרים, יש לך דירה של עשרה חדרים. במקום שלך מכונית אחת, יהיה לך שלוש מכוניות. אנא השם מצליח נא, לא בשביל זה עוזבים את הארץ. אז זה, הנה, בקמת מילים קטן, חז"ל אומרים. שאברהם אבינו לא נבהל מרעב, הוא נשאר בארץ. כתוב וירא כי כבד הרעב. ואצל אלימלך, ברגע שהיה רעב צ'יק צ'ק, הוא ישר. כן, עוד הבדלים. יפה מאוד, זה הבדל טוב. כן. מצוין. מצוין. אני רוצה להגיד לכם שאני עשיתי מחקר. לא מדעי, אבל עשיתי מחקר. אני לא יודע צרפתית ולא יודע מה עוד שאל, שאלתי את זה באיזה חמש שפות שאלתי. אני יודע אנגלית. אני רוצה להגיד לכם, מישהו היה גר בניו יורק ועובר לפריז, ומישהו היה גר בפריז ועובר לניו יורק. איך קוראים להם? באנגלית אני יודע איך קוראים להם, קוראים להם immigrant. immigrant או newcomer, לא משנה, זה מהגר. נו, יופי. מפריז לניו יורק, ומניו יורק לפריז זה אותה מילה. ואני ביקשתי מישהו שיודע צרפתית שיגיד לי אם מישהו עובר ממרסיי לקופנהגן או מקופנהגן למרסיי, איך קוראים לזה? אמרה לי, מקור? אני לא יודע, קיצר אמרה לי, זה משהו בצרפתית, אותו דבר. יש הבדל בין כך? לא, מה פתאום? שאלתי מישהו שיודע ערבית, שאלתי מישהו שיודע... קיצר, אני יודע בכמה שפות. אין. רק בעברית, דבר הכי מוזר. יש הבדל גדול אם מישהו הולך לא מירושלים, אז הוא מכרם, לא נקבל, לא עוזבים, מאשדוד להונלולו, או מהונלולו לאשדוד, יש הבדל, יש שם לזה, ויש שם נפרד לזה. לא רק זה, אלא השם הוא מאוד מוזר, לא קשור בכלל למציאות. נגיד אחד בא מלהסה, אתם יודעים איפה זה להסה? להסה זה הבירה של טיבט. הגובה של... בסדר, נו, תדעו. הגובה של טיבט זה 8,600, האברסט זה 8,600. להסה זה קצת יותר נמוך. בקיצור, הוא בא מלהסה והוא בא ללוד. והוא מרגיש... בא מלהסה, האוויר היה... האוויר של 8,000. הוא בא ללוד, הוא מרגיש... מחנק, הוא מרגיש זה. והוא בא לזה, נותנים לו תעודת... מה? תעודת עולה. הוא צריך לתקן, אתם טומטמים, ואני עולה. אני ירדתי 8,000, מה אתם קוראים לתעודת עולה? איך אתם יורדים לתעודת עולה?
ואני אתן לכם סיפור אחר. אחד שגר פה ונסע לאלפים. אתם יודעים מה הגובה של האלפים? הגובה של האלפים, 3,600 מטר. והוא מרגיש שם. ומה הוא שומע אחרי הגב שלו? איך קוראים לו? יורד? תגיד לו, אתה מטומטם, אני עליתי, אתה למטה, אני למעלה. מי שבא לארץ ישראל, נקרא עולה. זה לא משנה שמבחינה גיאוגרפית הוא יורד, זה לא משנה, הוא עולה. דרך אגב, זה כמובן, להפך, מי שעוזב את ארץ ישראל, זה לא משנה לאן, יכול להיות שמבחינה גיאוגרפית הוא עולה, אבל באמת הוא יורד. זה מבוסס כמובן על הכלל המוסרי, לא כלל גיאוגרפי, שארץ ישראל, מה? גבוהה מכל הארצות. שזה שקר וכזב, על כל מי שמסתכל באטלס, רואה שארץ ישראל היא הארץ הכי נמוכה, ים המלח, זה הארץ הכי, מקום הכי נמוך בעולם. זה לא הכי גבוה. התשובה, אנחנו מסתכלים על ארץ ישראל לא כעל מושג גיאוגרפי. בשביל ארץ ישראל זה לא נדלן, בשביל ארץ ישראל זה לא הרים וגבוה, בשביל ארץ ישראל זה ארץ הקודש, שהיא גם ארץ, בסדר, אבל היא ארץ הקודש. לכן כל מי שבא לארץ ישראל, ואיך מישהו יודע מה המילה האחרונה בתנ״ך? בתנ״ך, המילה האחרונה בתנ״ך. הנה הוא מסתכל. מה? ויעל! ויעל! לעלות לארץ ישראל. מי בכם ויעל? כל התנ״ך נגמר, שואף, לעלייה לארץ ישראל. זה ארץ ישראל. אז רבותיי, יש את זה בטוח. אלימלך, אתם מבינים? הוא היה בשנגחאי, אז הוא עבר למרסיי. הוא היה בלונדון, והוא עבר לפריז. מה ילך? היה פה, וזהו שם שם. זה לא טוב. אברהם, כתוב, וירד. אברהם, כשהוא עוזב את ארץ ישראל, הוא מרגיש לא טוב, הוא מרגיש חנוק. זה הרגשה של יהודי. דרך אגב, מי שמרגיש וירד, ואף אחד לא אוהב להרגיש ירידה, אז לכן מיד אחרי שני פסוקים כתוב, ויעל. אבל מי שכתוב הילך, נו, אז הוא הלך, ונחמד לו שם, אז הוא משתקע שם, והוא מתחתן עם נשים גויות, ולאט לאט הוא נהיה מואבי. זה הבדל שני שחז"ל מצאו, זה אמנם הבדל כאילו קטן במילים, אבל זה הבדל שני שחז"ל מצאו בין אברהם לבין אלימלך. ההבדל השלישי זה הבדל קצת יותר עדין, אתם, אני חושב שלא תוכלו כל כך לעמוד עליו לבד, אז אני אכוון אתכם אליו. בשביל זה אני קורא עוד פעם את שני הפסוקים הראשונים במגילת רות. ויהי בשפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, והוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון אפרתיים. כתוב אצלכם פה? מה? עוד פעם? מה? לא הבנתי. מה כתוב? מה? אני לא מבין. מה? התנא? מה? אני נורא כועס. אני נורא כועס. מה? תגידו לי, אני טמבל? אמרו לי איפה הם גרים? בפסוק א'? אתם יודעים איפה הם גרים? מה כתוב בפסוק א'? אז מי א' עד ב' אני שכחתי? מילא, אני זקן, אני כבר שוכח, אבל אתם בחורים צעירים? אני נלחם את מלחמתכם, הכבוד שלכם? איך התנ"ך מעז לזלזל בכם בצורה כזאת? תוך פסוק להזכיר לי עוד פעם, כאילו כבר שכחתם? מה קרה פה? טוב, סתם, עשיתי הצגה, אבל כל אחד מרגיש שזה מיותר, הבית לחם יהודה. הערה אחת. הערה שנייה, אני אקרא עוד פעם את שני הפסוקים, ותשימו לב לעוד איזה דבר. ויהי במשפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב. מי זה? לא יודעים. הוא? לא יודעים. ואשתו? לא יודעים. ושני בניו? לא יודעים. פסוק ב', שם האיש! רבותיי, כך לא כותבים תנ״ך. כך לא בונים חומה וכך לא כותבים תנ״ך. זה לא צורה לכתוב משפט בעברית. משפט בעברית, אתה לא כותב משפט שלם,
ואתה אומר, ההוא שהיה, זה קוראים, לא כך. בעברית נושא ונסו. יעקב הלך, משה ישב, הקבוצה ניצחה, הישיבה מצוינת. נושא נסו, זה משפט בעברית. כך סיפור בתנ"ך. קודם כל אומרים לך על מי מדובר. אחרי שאומרים לך על מי מדובר, מספרים לך סיפור. פה יש סיפור, סיפור שלם יש בפסוק א', לא יודעים מי זה, לא יודעים מה מדובר. ועד בפסוק ב' נזכרים, ההוא שדיברתי איתך עליו בפסוק א', בשם האיש. תראו, אני אומר, אם לא היה פסוק ב', זה לא נורא, יש הרבה סיפורים בתנ"ך שהנושא שלהם זה איש, אפילו שלא כתוב השם שלו. איש זה גם נושא, אתם מבינים מה שאני אומר? אז לא כתוב השם שלו. אבל אם כתוב השם שלו, ספר שמואל לא מתחיל, יש האיש שמו, קודם כל שם שלו, עוד זה, ואחרי כן סיפור. כל תנ"ך זה ככה. פה יש לנו סיפור שלם, ורק אחרי כן בפסוק ב', פלשבק קוראים לזה בספרות. פלשבק, הכוונה שכאילו אני חוזר אחורנית בשביל להסביר משהו שהיה לפני כן. ולא צריך את זה, תגיד קודם את השם שלו ואחרי כן תספר את הסיפור. מה רצית? תשובה לשתי השאלות האלה, שזה הנושא השלישי שבו חז"ל ראו את... אנחנו כולנו יודעים שהארץ התחלקה לשבטים. זה אתם כולכם יודעים טוב מאוד. הארץ התחלקה לשבטים. אני רוצה להוסיף לכם משהו. לא רק הארץ התחלקה לשבטים, אלא נחלה של כל שבט התחלקה למשפחות. זאת אומרת, בתוך הנחלה, בטח למדתם פעם ספר יהושע, אז ראיתם גם מפות. צבע אדום, שבע ראובן, שבע... אבל אף פעם לא ראינו בתוך ראובן את החלוקה למשפחות. אין לנו מפות כאלה, אבל היה דבר כזה, תדעו לכם. כל משפחה של שבט שהיה מורכב מחמש משפחות, שש משפחות, שמונה משפחות, כן, הבנים של ראובן, הבנים של זה, הבנים של זה, הם, כל אחד יתיישב במקום אחד. דרך אגב, אתם יודעים איפה זה בן זכאי? שמעתם על מושב בן זכאי? אני לא מאמין. מה? בן זכאי זה פה, זה שני מטר מפה, זה ליד יבנה, לפני העיר יבנה. יש מושב בן זכאי. אני אגלה לכם סוד, לפני 50 שנה, הייתי... מה, 50 שנה כבר הייתי אברך בכולל. כן, הייתי אברך בכולל. והמועצה האזורית חבל יבנה פרסמה ספר טלפונים של יישובי המועצה. יופי, הדבר יפה, רק של יישובי המועצה. אז אתה פותח קבוצת יבנה, זה, קרם ביבנה, ישיבת קרם ביבנה, אתה פותח בן זכאי. מה אתה רואה בבן זכאי? לא תאמינו. 17 משפחות גואטה, 17 משפחות מימון. כל היישוב. ואין לי צל של ספק שכל הגואטאים זה הכל דודים, וכל המימונים הם כאלה. אין אחר, אין עוד מלבדו, זה המושב. אני מדבר איתכם על שנות ה-60, כן? שנות ה-60. זה המושב. מה, אנחנו לא מכירים כפרים בדואים? אלפי אנשים שכולם זה שתי חמולות? שאוכלות אחת את השנייה ומסכנים, אבל כולם שתי חמולות? מה שאני רוצה להגיד לכם, רבותיי, שבית לחם זה המקום שבו הייתה משפחה אחת. משפחה ענפה, לא אומר שכולם היו בני דודים, אבל כולם היו אחים. לכן גם אני חושב שלמקום קוראים, תשימו לב, בית זה בית, לחם, יש משען של לחם, יהודה, אותו שבט, אותה משפחה. והתנ"ך חוזר על זה פעמיים לפי דתי בשביל לטעת בנו את ההרגשה הזאת. אתם יודעים מה? עכשיו אני מבין טוב את מאמר חז"ל. אני אומר לכם, אנשי בית לחם לפי דתי, לא שהם היו זלזלו בכסף. אבל באמת אנשי בית לחם לפי דתי הם היו רגועים. היה רעב, אבל הם אמרו, תשמעו, אלימלך הזה הוא עשיר כמו קורח. בטח כשיגיע המצב שאנחנו הולכים למות, יש לו לפרנס את אנשי בית לחם 3 שנים, את כל 3 שנים, יש כאלה שאומרים 10 שנים. אז הוא ייתן לנו למות ברעב? לא ייתן, הוא בן דוד שלנו, הוא אח שלנו, הוא דוד שלי. הוא ייתן לי למות ברעב ומבשרך לא תתעלם.
לכן התורה חוזרת פעמיים על בית לחם. תראו, לא קוראים למקום הזה תל אביב, כפר סבתא, כפר סבא. יש משמעות לשם, בית ולחם ויהודה. לכן אני חושב גם ההערה השנייה, וההערה השנייה נמצאת במדרש, אתם יודעים, אומנם זה כאילו נשמע ספרותי. יש סיפור בפסוק א', שהוא בחשאי, שהוא בשקט, משהו מסריח, משהו לא טוב, משהו שלא רוצים שידעו, באמצע הלילה, במרכבה, מי שקובץ למרכבה, עוד מי שקובץ למרכבה, המרכבה הולכת, אף אחד לא יודע מה, הוא שקט, קודם, אף אחד לא יודע, שקט, שקט. ומחורת, אישה אחת שאין לה לחם בבית, אומרת לבן שלה, פלטיאל, תעשה טובה, תקפוץ לדודה נוני, תבקש ממנה קצת שעורים, שיהיה לנו מה לאכול, קצת חיטים. פלטיאל בא אחרי שעתיים, אומר, אמא, דודה נוני לא נמצאת. יוצאת מהחוצה, מה קרה? השכנות מתקמצות. המרכבה הזאת של... לא יודעים. אחרי יומיים, בשם האיש, אלי מלך. אברהם, אין לו מה להתבייש. אין לו מה להתבייש. אברהם, כשהוא עוזב את הארץ, הוא עוזב. הוא עוזב, כי הגיעו מים עד נפש, כל אחד נמצא לו באמצע היום. אין לו מה להתבייש. אולי יחד עם זה עוד הערה אחת חשובה, שהיא לא כתובה פה בתנ"ך. אצל אברהם לא כתובה פה, ואני מצטער שלא צילמתי גם את הפסוק הזה. אצל אלימלך כתוב, הוא ואשתו ושני בניו. אצל אברהם, לכן, לא כתוב כשהוא ירד, אבל כשהוא עלה, כתוב, וכל אשר לא. רבותיי, כל הנפש אשר עשו בחרן. לא יודע כמה אנשים היו שם באולפן גיור הזה של אברהם ושרה, 100, 200, 3,000, 5,000, לא יודע. כל אלה ירדו עם אברהם! אברהם לא משאיר אחריו אחד ברעב של כנען. את כולם הוא מוריד ועם כולם הוא מוריד. אז אם כך רבותיי, אנחנו כבר מבינים טוב מאוד למה חז"ל משבחים את אברהם ולמה חז"ל מגנים את אלימלך. היו לנו בינתיים ארבע סיבות, אני אגיד אותן בקיצור. הדבר הראשון שאצל אברהם כתוב כי כבד הרב בארץ. אצל אלימלך לא כתוב. הדבר הראשון אצל אברהם כתוב וירד, שזה מראה, דרך אגב, אבל אני אוסיף לכם עוד משהו, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אל תירא, מרדה מצרימה, אנוכי אהלך גם הלא, אתם מבינים? לא אכפת לי, אם אתה מרגיש יורד, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רגוע. כי אם אתה מרגיש יורד, אז אתה גם תרצה לעלות. אוי ואבוי לי אם אתה היית הולך. אם אתה הולך, אז אתה הולך, תשתקע, תתחתן עם גויה ו... זה הדבר השני. הדבר השלישי שאמרתי לכם, זה העניין הזה של הסודיות, של הזה, של ה... ולכן כתוב בית לחם יהודה. והדבר הרביעי, שאלימלך הולך עם הוא ואשתו ושתי בניו. ו... טוב, רבותיי, זה החלק הראשון. עכשיו אני רוצה להגיד לכם... לא הגעתם, זה לא ההבדל. מה שאמרתם זה נכון, זה נחמד, זה טוב, זה כסף קטן. מה שאמרתם עד עכשיו זה כסף קטן. עכשיו אני הולך לדבר בום על ההבדל הגדול בין אברהם לבין אלימלך. ולפני שאני אמשיך, אני רוצה שאתם תחשבו על עוד הבדל גדול, גדול, הבדל בומבה, הבדל שעליו אני הולך לתת שיעור שלם, שהיום אנחנו רק נתחיל אותו. מה ההבדל בין אברהם לבין אלימלך? שבגלל זה חז"ל שיבחו את אברהם, וחז"ל כתרגו על אלימלך. כן. אצל אברהם, בירד אברהם מצרים על לגור שם, לא, אבל לגור כתוב לפני סתם. כן, הבדל, אבל זה לא... לא, בומבה! טוב. אז ההבדל הוא פשוט, רבותיי, לאן הולכים? לאן הולכים? אתם צריכים לדעת שבימי קדם, גם היום, לא רק בימי קדם, מים זה הדבר הכי חשוב. בלי מים אין חיים. בלי מים אין חיים. לכן אולי חז"ל כשרצו להשוות את התורה למשהו, אמרו אין מים אלא תורה.
בלי מים אין חיים. לכן תדעו לכם, הציוויליזציות, האימפריות הראשונות, צמחו על מים. מה הייתה האימפריה הראשונה בעולם, המדינה מצרים? למה? כי במצרים היה את הנילוס. והאימפריה השנייה בעולם, מה הייתה? בבל, ארם, בבל, מה? מה אמרת? לא, בבל, בבל, למה? כי בבבל, מה היה? פרת וחידקל. לכן בארץ כנען, דרך אגב, לא הייתה יכולה להתפתח שום דבר רציני. למה? כי כל שנתיים שלוש הייתה חייב לעזוב. ומארץ ישראל, רבותיי, כשהיה רב בארץ, כשהיה רב באזור שלנו, כולם הלכו למצרים. אצל יוסף כתוב, כל הארץ, כל הארץ הכוונה במושגים של אז, כל העולם של אז. לא רק מכנען באו למצרים, אלא כל הארץ באו למצרים. למה? כי במצרים יש מים. במצרים יש... תראו, התורה לוקחת את הדבר הזה לפעמים ליתרון, שאנחנו צריכים כל הזמן להתפלל. כן? לא כארץ מצרים. אבל מבחינה... אז לכן, כשאדם הולך למצרים, אין בזה שום שאלה, זה דבר סביר, זה דבר הגיוני. כשאין לחם בישראל, יש לחם במצרים. אנחנו רואים את זה מסוף פסוק בראשית, אתם יודעים את זה יותר טוב. אלימלך הולך למואב. מה מחפש אלימלך במואב? תגידו לי, מישהו יודע איפה זה מואב? איפה זה מואב? מה? קודם כל זה בעבר הירדן המזרחי. זה נכון, לזה עשית ככה. איפה? איפה? למעלה, למטה? בערי הגולן או בכנרת? מה? למטה, נכון. ים המלח ומטה. ים המלח זה בעצם הגבול הצפוני של מואב. זה הגבול העליון של מואב. בעצם זה מקביל לנגב שלנו. רבותיי, אני לא התעצלתי. אני הסתכלתי ב... אטלס של משקעים. אתם יודעים מה זה משקעים? אתם יודעים מה זה משקעים. נו, אז אתם יודעים מה זה... שכחתי כבר את המספרים, אני אגיד לכם מה שכתבתי שנייה. כן. המשקעים בבית לחם. מ-400 עד 600 מילימטר לשנה. המשקעים במואב, בגבול צר שליד הערבה, מ-200 עד 400 מילימטר לשנה. שדה מואב, זאת אומרת השטח של מואב, מ-100 עד 200. אם היה רעב בבית לחם, סבתא של סבא של קל וחומר, שהיה רעב במואב. הרבה פחות גשם במואב. מה מחפש אלימלך במואב? מה? מה אתם יודעים על מואב? אתם אומרים כולכם סברות טובות. תגידו לי, פסוק. אם אלימלך היה הולך לשוודיה, או לניקרגואה, או למוזמביק, או לתימן, או לארצות הברית, והיו שומעים את הסיפור שלו, אנשים היו יורקים עליו. אנשים לא היו מכבדים אותו. אנשים היו אומרים לו, לך, אנחנו לא רוצים אותך. אדם שככה מסוגל להפקיר את המשפחה שלו, להפקיר את האחים שלו, להפקיר את הבני דודים שלו, להפקיר את הדודים שלו, ולקחת את כל הכסף ולברוח, עוף מפה! אבל כשהוא בא למואב, הוא יותר מואבי מהמואבים, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים, הם מקבלים אותו בזרועות פתוחות. ושנתיים, שלוש אחרי כן, הוא מקבל את פרס מואב. וכשגננת רוצה להראות לתלמידים שלה איך נראה מואבי, איך צריך להיות מואבי, מה היא אומרת להם? תסתכלו, הנה תכונה מואבית, הנה אדם מואב... איך אני יודע את זה? כי בדרך כלל תדעו לכם שאדם חדש בא למקום, קשה לו להשתדך עם אנשי המקום. בייחוד אם מדובר על מואב ועם ישראל, שכתוב לא יבוא המוני ומאבי בקהל השם, וכמו שאנחנו לא סובלים אותם, הם לא סובלים אותנו. אבל כשאלימלך בא למואב, אחרי כמה שנים, עם מי הוא מתחתן? עם מי הוא מתחתן?
עם המלך! רות ואורפה היו בנות של המלך. כי הוא היה יותר מואבי מהמואבים, אתם מבינים? הוא משמש דוגמה למואבים איך להיות מואבי. לכן אלי מלך הולך. לכן אלי מלך הולך למואב. נו, אז זה פלא שחזן מקטרגים אליו? אני חושב שזה הבדל חזק מאוד. בסדר? זה מה שיש לנו במגילת רות. מעם ישראל, שהתכונה העיקרית שלו זה חסד, כמו שאתם יודעים, אלימלך בגד בעם ישראל, בגד בתכונה של עם ישראל. לאן הוא הולך? הוא הולך לעם שהוא אנטי חסד, כי אלימלך הוא אנטי חסד. איך הקדוש ברוך הוא מגלגל את העניינים? שהקדוש ברוך הוא מחזיר את החסד לעם ישראל עם... עם רות. רות מחזירה את החסד לעם ישראל. תשמעו, החסד של רות זה דבר, אני לא צריך לדבר איתכם, זה אתם יודעים מפשט של המגילה. בחורה שמוכנה לעזוב את בית המלוכה. בחורה שמוכנה לעזוב הכל. בשביל מה? בשביל ללכת לאסוף שיבולים? בשביל, אף אחד לא ירצה אותה, אף אחד לא... ההלכה גם של מואבי ולא מואביה עדיין הייתה קיימת, כמו שאתם יודעים. אף אחד לא יאהב אותה, אף אחד לא זה, בשמה... פשוט חסד, זה לא נורמלי, החסד של רות, היטבת חסדך האחרון מן הראשון, זה לא יאומן. אז הקדוש ברוך הוא בעצם תופס טרמפ על ההליכה של אלימלך, ורות מחזירה את החסד חזרה לעם ישראל. אני אשאל אתכם עכשיו שאלה, ובזה נשאר, ונענה על זה בשיעור הבא. אני מבין שאלימלך, שהיה לו פוטנציאל של תכונה של חסד שיש לעם ישראל, הוא יכול לממש את התכונה הזאת, יכול לא לממש את התכונה הזאת. אז הוא אין לו חסד, הוא לא רוצה את החסד. השאלה שלי, אם רות באה ממואב, ובמואב אין חסד, איך יכול להיות שלרות יש כל כך הרבה חסד? תכף דוגמה. אדם שיש לו כישרון לציור, הוא יכול לממש את זה, יכול לא לממש את זה. אבל אדם שאין לו כישרון לציור, אין לו כישרון לציור, הוא אף פעם לא יצייר. אתה מבין? אז... אלימלך שיש לו, הוא בא מעם שיש לו תכונה של חסד, הוא רוצה לממש את זה, הוא רוצה לא לממש את זה. אז הוא לא רוצה לממש את זה, אז אנטי חסד. אבל אם רות באה ממואב, במואב אין חסד. איך רות פתאום נהיה לה חסד כזה, שהיא מביאה את החסד חזרה לעם ישראל.